השמיים ונותיהם, רוקע הארץ ושאיה, נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. אני אדוני קראתיך וסדק ואחזק בידיך ושורך ותנך לברית עם לאור גויים לפקוח עיניים עברות להוסיף ממסגר אסיר מבית כלא יושב וחושך. אני אדוני הוא שמי וכבודי לאחר לא אתן ותהילתי לפסילים. הראשונות הנה באו וחדשות אני מגיד בטרם תשמחנה אשמיע אתכם. שירו לאדוני שיר חדש תהילתו מקצה הארץ, יורדי הים ומלואו איים ויושביהם. יישאו מדבר וערב חסרים תשב קדר, ירונו יושב וסלע, מראש הרים יסבחו. ישימו לאדוני כבוד ותהילתו באיים יגידו, אדוני כגיבור יסה כאיש מלחמות, יעיר קנאה יריע אף יסריח על אויביו יתגבר. החשיתי מעולם החריש את הפק כיולדה אפעם, אשום ואשאף יחד. החריב הרים וגבעות וכל עצבם אוביש, ושמתי נהרות לאיים ורמים אוביש, והולכתי עברים בדרך לא ידעו, בנתיבות לא ידעו אדריכם אסים. מחשך לפניהם לאור ומעקשים למישור, אלה הדברים עשיתים ולא עזבתים. נסעו אחור יבוש ובושת אבותיכם בפסל, אומרים למסכה אתם אלוהינו. החרשים שמעו והעברים הביטו לראות, מי עיוור כי אם עבדי וחרש כמלאכי ישרח, מי עיוור כמשולם ועיוור כעבד אדוני. רעות רבות ולא תשמור, בכוח אוזניים ולא ישמע. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה מידי. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.